יואו, תגרדו לי בגב. ומתי זה? לא יודעת, גיליתי את זה רק הבוקר. צריך לבדוק את זה. גם בלידה של עומרי זה התחיל לי ככה. היה לי גרד כזה, ואז היה לי חשש לרדת הריון. זה נראה לי בסדר. אבל קחית שתן למעבדה. זה היה דוקטור אוזין. הוא אמר ש... I have to come to... להתאשפז. פלפלים צהובים בערוץ הישראלי.